של העובדים הזרים? סליחה, במקרה של הרמלינדה, מה חשוב יותר? לגרש אותה מן הארץ או לתת לה טיפול רפואי? עורך דין סגל העביר פקס, אני לקחתי אותו הביתה, אני ישבתי עליו בערב, ואז ראיתי באמת שיש כאן איזושהי בעיה, וממש באותו רגע יש לי פקס בבית, ואני הודעתי לעורך דין סגל שאנחנו בכתב יד, מכיוון שהבנתי כמה שהעניין הזה דחוף ורציני, הודעתי את ההחלטה שלנו שאנחנו נהיה מוכנים לשחרר אותה ממעצר. אני הודעתי עכשיו עוד דבר לעורך דין סגל, שבמידה והמשטרה תודיע לנו שהיה כאן באמת עניין בעייתי מבחינת התוקף, תהיה החלטה באמת, חקירה של האירוע, לא תהיה לנו שום בעיה לאשר להרמלינדה וגם לחברתה להישאר בארץ ולעבוד כאן באופן חוקי. עינת פישביין, עיתונאית, עיתון העיר. את כותבת על הפועלים הזרים, את מלווה את הפועלים הזרים ואת הפועלות הזרות כבר מזה זמן בכתבות תחקיר. קודם כל, מה שבתיה כרגע אמרה זה בגדר נס, שלא היה יכול להתרחש לפני חצי שנה למשל, כשכמו שהיא יודעת וכמו שחגי יודע, הרבה מאוד עובדים זרים שניסו להתלונן על פשעים שבוצעו נגדם גורשו מהארץ. אנחנו לא מדברים רק על מקרה של נשים מוכות, אנחנו מדברים גם על נשים שנאנסו, ויש מקרה מלפני כמה חודשים של אישה פיליפינית שנאנסה, הגיעה למשטרה, גורשה, והאנס נשאר להסתובב חופשי. אנחנו מדברים על עובדים שהיה ניסיון לבצע נגדם גירוש אפור. חברות כוח אדם סוחרות בריונים כדי שיגרשו מהארץ עובדים שהם רוצים להיפטר מהם מכל מיני סיבות. עובדים כאלה, בכמה אירועים כאלה המשטרה התערבה, ואחרי שהתברר לה שהעובד הוא בלי אשרה, שהוא עזב את המעסיק שלו, היא פשוט גירשה אותו. בואי נדבר באמת על אותן זכויות אלמנטריות שמגיעות לכל אדם באשר הוא אדם, יש לו ויזה, אין לו ויזה. זכויות אוניברסליות, זכויות אדם, זכויות עובד, זכות לביטוח רפואי, זכות לחינוך לילדים. כל הזכויות האלה מופרות באופן שיטתי. ילד עד גיל 3 אפילו לא יכול להיות מבוטח בביטוח פרטי, משום שחברות הביטוח הפרטיות אינן מוכנות לבטח ילדים עד גיל 3 שהם צרכני בריאות. אני מבינה שגם נשים בהיריון לא יכולות להיות מבוטחות בשום חברת ביטוח פרטית או לא פרטית. כל מי שהוא לא צרכן בריאות מאוד מאוד נוח, קשה לו להשיג ביטוח בריאות בארץ. והעובדות הזרות שהן בהיריון, הן נוסעות ללדת בבית החולים אוגוסטה ויקטוריה במזרח ירושלים. לפני כמה חודשים היה מקרה של אישה שנסעה ללדת, ותוך כדי לידה היה לה איזשהו סיבוך. הייתה לידת עכוז מאוד מסובכת, והתינוקת הגיעה גוססת לבית חולים. זאת אומרת שאנחנו מדברים כאן קודם כל על זכויות אלמנטריות של בני אדם. אני רוצה לציין עוד לפני זה, שאנשים כמו בתיה כרמון וחגי הרצל בעצם מתפקדים רק בפונקציות של הגירוש, של שלילת האזרחות, של פעילות המשטרה. אין להם מקבילות בתחום של שמירה על זכויות העובדים הזרים למשל. אין במשרד העבודה מישהו שיושב, וכמו בתיה, כל העבודה שלו זה לדאוג שהזכויות, נעזוב את העובדים הלא חוקיים, של העובדים החוקיים יישמרו. יש רק את המקל ואין את הגזר בכלל. מיכאל קליינר, חבר כנסת, שלום. עמדתך כלפי הפועלים הזרים. אם אתה יכול לנסח אותה. קודם כל זה לא עניין חברתי, זה עניין אנושי. כן. כל אדם נברא בצלם. אני אמרת לך שאני מצטרף לתנועת חירות, אז ודאי שאני נגד עבדות. כן. ודאי שאני נגד תופעות של שלילת דרכונים, גם עובדים חוקיים. כן. אני חושב שמי שלוקח דרכון של אדם אחר והופך אותו לעבד, צריכה להיות ענישה חמורה לעניין הזה. האם צריך לגרש את הפועלים הזרים מן הארץ? את הפועלים הזרים שעברו כנגד החוק, אני חושב שכן, זאת אומרת, צריך לעמוד על החוק. אתה אמרת שלא צריך לדאוג לאותם זכויות לפועלים הזרים, מכיוון שזה מה שיגרום להם להישאר בארץ. לא, לא, אם את אומרת על סטנדרטיזציה, או לגליזציה של עובדים בלתי חוקיים, אמרתי שאני נגד. אבל העובדה שיש כאן קבוצה, 300,000 איש כמעט, של בני אדם, שיש להם צרכים של בני אדם. לא, אין 300,000 לא חוקיים. יש 300,000 עובדים זרים, חלקם לא חוקיים. האם מדינת ישראל צריכה, בזמן שהם נמצאים כאן חוקיים או לא חוקיים, לדאוג לזכויות אדם אלמנטריות? א', אם עובדים נמצאים כחוק, אז צריך לדאוג להם. צריך לדאוג לילדיהם, צריך לתת להם שירותים. ויכוח אחר, אם צריך להגדיל את הכמות או להקטין אותה, אני חושב שצריך להקטין. אם את מדברת על מיסוד, הרי יש פה מלכוד 22. כי ברגע שהם מתמסדים, בעצם מה שצריך מדינת חוק צריכה לעשות, זה להוציא אותה מכאן. אז מהי עמדתך כלפי זה? זאת אומרת, אם יש כאן מלכוד וצריך לבחור בדרך אחת, מהי עמדתך? לא, אני אומר, בעיקרון צריך את מי שנמצא כאן לא כחוק להוציא. רצוי יותר למנוע את הגעתו, צריכה, אבל מצד שני, סיטואציות, כמו שראינו כאן, צריך אולי להיות גוף ממלכתי, וזה אני אומר אפילו הלא חוקיים, שלא ייתכן שאישה כזו תישאר 3 שבועות רק בגלל שלא היה מי שישלם ערבות.
פועלות זרות לעומת פועלים זרים. מה הבעיות המיוחדות להן? נשים שמגיעות לארץ בצורה חוקית בדרך כלל מגיעות לעבודות של סיעוד וטיפול במשק הבית. מטבע הדברים הן לא נמצאות בקבוצה של עובדות, אלא כל אחת לבד בבית. הן חשופות בהרבה מאוד מקרים לפגיעות, להטרדות מיניות, לכל סיטואציה שבה בעצם אישה שהיא מאוד עדינה, כמו שאנחנו רואים גם את הרמלינדה, היא מאוד עדינה, היא מאוד פגיעה, היא מגיעה לבד לבית. אם הבית הזה, אם יש בו נגיד קשיש שהוא קשה אליה, שהוא מרביץ לה, גם מקרים כאלה הגיעו אליי, היא חסרת אונים לגמרי. אין כאן מי לפנות? יש היום, מה שלא היה לפני שנתיים כשהתחלתי לכתוב על הנושא הזה, יש ארגונים שהם הרבה יותר אקטיביים. ארגונים וולונטריים, אבל אני מדברת מטעם המדינה. המדינה לא לוקחת אחריות על החיים של העובדים הזרים. את אמרת מקודם לבתיה שהמדינה עודדה את הגעת העובדים הזרים. זה לא נכון. מתחילת שנות ה-90 המדינה הביאה לכאן עובדים זרים. היא שלחה אנשים נסעו לרומניה, לפיליפינים, לכל מקום, והביאו לכאן אנשים, הבטיחו להם כל מיני הבטחות שלא קוימו. לא היה צעד אחד עד שהמציאו את מדיניות הגירוש, שבו מדינת ישראל אמרה, יש לנו מדיניות בנושא של עובדים זרים. קובי, לסיכום. לא פעם ולא פעמיים מגיעים אליי על מנת לקבל עצה משפטית כיצד להגיב. אישה שסובלת מאותן תופעות שעינת תיארה פה, הופכת להיות קורבן של מעסיק להתעללות מינית, משהו מעין זה. במשך שנים נתתי להם את ההנחיה, תיגשו למשטרה, תתלוננו, כיוון שאותו עבריין, היום הוא מסכן אתכם, מחר הוא יסכן אותי או מישהו שקרוב אליי. מסתבר, לאור המקרה הזה שטעיתי לצערי. כאשר עובדת זרה תיגש לתחנת משטרה, במקרה הטוב עלולים לא לטפל בסיפור הזה, במקרה הגרוע יותר היא תמצא את עצמה בנווה תרצה ל3 שבועות, למרות שהיו הנחיות בפועל שעשו את זה. העובדים הזרים טובים לעבודה, לא טובים לרווחה, לא טובים לתת להם את השירותים הבסיסיים שמגיעים להם בתור בני אדם. מעבר לשאלה המוסרית, יש כאן כמובן שאלה שהיא אפילו אולי קצת יותר פרקטית, כי אם זה מתחיל עם פועלים זרים שאין להם זכויות אזרח, אבל עדיין הם בני אדם, איפה זה יסתיים? תודה שהייתם איתנו, ניפגש שוב בשבת הבאה, שבת 11:30 בבוקר, במבט נשי, להתראות לכם. אתה פשוט כאן, שוב, כמו שהצגתי את זה קודם, הם לא חביתה. אי אפשר פעם ככה ופעם ככה. הגיעו הנה עובדים זרים, הייתה להם אשרת כניסה ושהייה פה, התפאגה, ולפתע אנחנו מתנערים מכל זה. אני לא אשמה בקטע של הנישואים, כי הם בלאו הכי לא יכולים להתחתן פה. anyway, בשום צורה. עובד זר שמתאהב במישהי, מכיוון שהם שייכים לשתי עדות זרות, יש לנו חוק אנגלי מ-1922, לא יכולים. למה? נישואים אזרחיים. לא יכולים, אין דרך. אין דרך. במדינת ישראל עם העובדים הזרים. פסיקה של בג"ץ, לא עובד. איזה פרספקטיבה על החברה הישראלית. יש פסיקה שפרגוואי זה מפוקפק, לא עובד. תראי, אני רואה איך זה מתחיל להגיע גם לתחומים אחרים. בדיוק השבוע כתבתי על נושא